סקרנות. סקרנות? כן. אוקיי. אנא, אנלייט. רגע, הם לא ידעו לפני שהם... לא, הם לא ידעו לפני שום דבר. סליחה, אפשר בבקשה להזיז את העבודה שלי אצלי? עם החופש ה... אני רגע לא יכול להתאפק. איציק, כמה פעמים צריך לפטל את החוט כזה שלהבין שאתה מתכוון לפטול? כמה פיטולים צריך להוריד בשביל זה? חברים, חברים, אנחנו הקשבנו לכם? מה שעמד מול עיניי, שחשבתי על רעיון, זה החלטתי לאמץ איזושהי תפיסה של מסגר ספרדי, שעובד עם מוטות ומיתרים. ומה שמעניין, אני יודע שהוא עשה משהו בכניסה לירושלים. תנסה להסביר לנו איך המודל שלך מבטא את תחושת הסקרנות. לא, בדיוק, אני אגיע לזה. אם קראתם היום עיתון,